ספר מקווה. ספר מקווה, המקום בו מסורת פוגשת חדשנות. ספר מקווה, מערכת גבייה מתקדמת למקוואות. ספר מקווה צועדת אל העתיד בתחום ניהול הגבייה במקווה באמצעות הטכנולוגיות המתקדמות ביותר בתחום. המערכת פותחה על ידי צוות מומחים עם למעלה מ-15 שנות ניסיון בפיתוח מערכות מידע ומערכות תשלום מאובטחות. הפלטפורמה החדשנית שלנו מיועדת למקווה המודרני ומאפשרת ניהול חכם ופשוט במגוון אמצעי התשלום. הפלטפורמה האינטרנטית מאפשרת שליטה מלאה על ניהול המנויים, הגדרת קבוצות מנויים, הגדרת מחירים ושעות פתיחה. ניתן לתזמן מראש לפי שעות הלכה ולפי לוח מועדי ישראל. הגדרת משתמשי המערכת וההרשאות, הפקת מגוון דוחות וכן קבלת התראות בזמן אמת. ספר מקווה תומכת במגוון אפשרויות הזדהות. בעמדות התשלום, המנוי יכול להזדהות באמצעי זיהוי ביומטריים כגון טביעת אצבע וזיהוי פנים, וכן באמצעות תג RFID. ספר מקווה מבטיחה חוויית משתמש נוחה ובטוחה, החל משלב הרישום ועד התשלום עצמו, כמו גם ממשק ניהול אינטואיטיבי וקל להבנה. באמצעות עמדת ספר מקווה ניתן לשלם באשראי, מזומן ולקבל עודף בשטרות ובמטבעות. כמו כן, העמדה מוגנת במגוון אמצעים נגד ונדליזם ונזק מכוון. אבטחת המערכות שלנו בעדיפות עליונה, לכן אנו נוקטים באמצעי אבטחה שונים כגון הצפנה מתקדמת, אימות דו-שלבי ושמירת הנתונים במאגרי מידע מאושרים כחוק. כמומחים במאות עמדות תשלום במזומן ואשראי, ומתוך ניסיון רב בתחום, אנו מבינים את הצרכים הייחודיים של המקווה. אתם מוזמנים להתנסות בסטנדרט החדש לניהול המקווה. צרו קשר עוד היום. ספר מקווה.